עכשיו לזה ישראלי החליף בניתוח את צבע עיניו, כן? זה אמיתי, אנחנו לא שמענו על דבר כזה לפני. אז בואו נגיד ערב טוב לאוריאן. ערב טוב. מה זה הצבע שיש לך שם? זה כחול, ירוק? אני לא מצליח לראות מפה. זה כחול, ירוק, זה משתנה בשמש, בואו נגיד את זה. בואו נבקש מהצלם שיתקרב אליך. אני רוצה להסתכל קצת יותר טוב, כי אני חייב לעמוד, וגם להשוות אם אפשר. אנחנו יכולים לראות אותו לפני? כן, וואו! וואו! זה מטורף. ככה זה הולך להישאר גם? זהו, זה הצבע החדש שלך מעכשיו והלאה? ככה זה יישאר לכל החיים, אלא אם כן אני רוצה להחליף צבע. איך הגעת? איך מצאת? איך התארגנת על זה? זה נדיר, לא... גללתי באינסטגרם. כן. תוך כדי זה הופיעה לי גם מודעה מצרפת. 3 ימים אחר כך כבר טסנו לצרפת, אז עשיתי את זה, ועכשיו אני כבר 4 חודשים עם זה.